אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. חברים, רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא פרגן בלייק לסרטון, נתן סאב לערוץ וגם אפילו בכפתור הפעמון. חברים, מה אנחנו עושים היום? היום אנחנו כאן בסופר הוט. כן כן חברים, המשחק עם הזמן והנשק, אני רוצח חבר'ה. ומה שאני צריך לעשות במשחק זה פשוט רוצח שהוא הורג אנשים והוא משתלט גם על הזמן. אז חברים, בואו נתחיל. אוקיי חברים, הנה המשחק, 653, בואו נתחיל. עד סופר-אוט EXE נודר. וכן חברים, זה מתחיל, what the hell. זה נראה מוזר, זה נראה כמו ב-Watch Dogs בהתחלה, על האקים האלו. אוקיי, נראה כאילו טלוויזיה קרסה, what the fuck. Oh my god, אוקיי חברים, הנה סופר-אוט. Move WSAAD aim with mouse. אוקיי, אני זז. Don't, לא לזוז, headshot. בום, איזה headshot. אוקיי, חבר'ה, מה הולך פה? What the fuck? Time, move only when you lock. לא קראתי לסוף, אוקיי. אומרים לי שהחברים, הזמן יכול לזוז רק מתי שאני לא מקבל headshot. ובום, מתחמק, וכן חברים, הוא מקבל אחד. ואתה חושב שאתה יכול עליי לקבל את שוט, ובום, אחלה. סופר הוט. נודר. הוט. סופר הוט. אוקיי, חברים, לא יודעים איזה משחק מגניב. חברים, אם אתם רוצים חלק 2, בואו נעשה להגיע ל-100 לייקים וחלק 2 יהיה, נכון? 100 לייקים זה מטורף, אבל אני סומך עליכם. מהר. ובום. אתה חושב שאתה יכול עליי לקבל דקירה. בום, אחד מת, אתה חושב שאתה... אומייגאד, it was set up, נודר. שתיים מתים, אתה חושב שאתה יכול עליי, אחד ללב, ובוא ניתן לו ככה מרפק ותבין, בום. הוא פגע בי, אני לא מאמין, הוא פגע בי. אוקיי חבר'ה, בוא נעשה את זה שוב. אחד לפה, ואחד לפה. זרקתי עליו את הנשק, what the fuck? אוקיי. אומייגאד! איזה גוף הבאתי לו! אוקיי, בוא ננקום בזה שירה בי ונתחמק ו... אוי לא, לא מאמין! נפלתי! אוקיי חברים, אפשר לזרוק פה נשקים, את זה לא ידעתי. ובום! אוי לא, טאק! לראש, לבטן, סליחה. ובוא ניתן אחת קטנה לראש. It was a setup. אומייגאד. אומייגאד. אתה חושב שאתה יכול עליי? בום! קבל דקירה. לילה טוב. חברים, לכתף השמאלית. אחי יקר אני. סליחה, ימנית. אוקיי, יש עוד. אומייגאד! אני לא מאמין, פגעו בי מאחורה. אומייגאד, אוקיי חברים, זהו, עכשיו אני מסיים את השלב הזה. חברים, מוד אייס ג'אייל בפעולה. אוקיי, המוד של אייס ג'אייל מתחיל. אוקיי, פספסתי. אומייגאד, עוד פספסתי. עכשיו קבל אחד, קטנה. וגם אתה אחי יקר, אף אחד לא פוגע באייס ג'אייל. הדשוט. מת. עכשיו אתה בא אליי מאחורי אפס. אימאלה. Really nigga? אימאלה! אוקיי, הוט. סופר הוט. אוקיי חברים, איזי פיזי. בוא נעבור לשלב הבא. נודר נדרים. טייק איט. לא, קראתי את זה. רוצים שאני אקח את הנשק. אומייגאד. אוקיי חברים, אני מתחמק מהעירייה ממש כמו כן פוסיבול! אוו יא. אוי. איך אני לא אקח את זה? אוקיי. טייק איזי, ואתה אקבל דקירה, לילה טוב. וגם אתה חלקר. אומייגאד! עוד שנייה חבר'ה, וזה פגע בי, זה היה ממש בקצה, כדור היה כאן, נשבע על זה. הוט. אוקיי חברים, בואו נמשיך בשלב הבא. You throw the gun. אוקיי.
אלי יריות, שברתי עליו את הנשק, לקחתי את האקדח, ואיזי פיזי, אוקיי, אחד מת. בום, ללב, איך התחמק? נבלה. אומייגאד, אוקיי. איזה פגיעה על הראש, אחד מת. יש פה מישהו? נעשה ככה ב... אוי, לא, אין לי אמו. נדיר על זה. אין לי אמו. אוקיי, שתיים יורים בי באותו זמנית. נזרוק עליו את הנשק. אומייגאד. נתחמק. לך ניתן ביתה לפנים. והרגו אותי. זה היה חבר'ה משפיל. אוקיי, עוד פעם. You missed Rodigan. אוקיי, נזרוק את הנשק. לקחת את הנשק ולתת לך אגרוף. לקחת את הנשק. אני מפספס כל כך הרבה כדורים! פגעתי? אוי לא. אחד מת! אחד השתגר לי פה, ניתן לו אלה הסלקה ווי ווי, ואליאמו נודר. נזרוק עליו את הנשק לחפת הליל. מהגדור הזה אחד מת מלא. אוקיי, אוי לא, הוא פגע בי, וואו חבר'ה, זה אחד השלבים הקשים. טוב, אני חייב לעשות את זה שוב. בום, טאק, קבל הראש, תביא זה, קבל פגירה את הנשק, תביא את זה. אוקיי, חייב לעשות לי לבזבז אמו. איזה ככה בקטנה. קיבל הלב, אומייגאד, אנחנו לא קראבי. אוקיי, לראש. אחד מת בקליל. נתחמק מהכדור, נדפוק לך לראש. בום, אח יקר אני, וגם אתה לראש. אלי אמו. אוקיי חבר'ה, אני לבד נגדו 1v1. המצב אני לא מצליח את זה. ניקח את האמו. אה, הייתי יכול לזרוק עליו את הנשק, הייתי אותה אני. בום. הוט! סופר! הוט! סופר! הוט! איזי פיזי חברים! תפרגנו בלייק. אנחנו עולים שלב. וואטה פאק? אוקיי! סיימנו? מה זה? וואטה פאק? לא קראתי והספקתי. אומייגאד, מה הולך פה? כל העולם נשרף! כל העולם נשרף! אומייגאד! בום, חברים, סיימנו, נודר. כן, חברים, זה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תפרגנו בלייק, שימו סאב. חברים, אם אתם רוצים חלק 2 של סופר הוט, כי יש לי ניו פייל, קובץ חדש במשחק, שזה יהיה לנו חלק 2, אז תנו בלייק, חברים. אני גזמתי קצת מקודם. אם נגיע חבר'ה ל-50 לייקים, כן, כן, חברים, 50 לייקים יהיה שלב שני. וכן, חברים, מקווה שנהנתם. ונתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבא, יאללה ביי, חברים, יאללה ביי.